אופיר אנגלסמן, אתה מצטרף אלינו בשלב הזה. בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, לך יש סיפור אישי בלתי נתפס. אתה היית מהנאבקים נגד ההתנתקות, נגד העקירה מגוש קטיף, ואחר כך חזרת כלוחם להילחם בגוש ונפצעת קשה, איבדת גם רגל. קודם כל, מה שלומך בימים אלה? בסדר. בימים אלה אני חוזר לאשפוז באיכילוב. והאמת יש לי פה תחביב מצחיק שאני עושה פה באיכילוב, יש פה מסכים על הקירות, ובגלל שזה ערוץ 12 אני כל הזמן מבקש מהם ללחוץ על השלטים 14, אז לאט לאט יהיה... באיכילוב זה תופס? באיכילוב עושים הרבה פרצופים על זה, זה לא, כמעט ואין לה פה 14, הכל פה 12. מה אתה אומר? טוב, מעניין. טוב, אתה ממשיך גם עם פעילות שלך מעבר לאיכילוב, ראינו אותך לפני רגע נוטע עץ, ספר לנו איפה זה היה. אז יצאנו עם תנועת נחלה לעבר הגוש, המטרה הייתה להיכנס ולשתול כמה שיותר בפנים. כמובן שנתקענו בצבא ההגנה לישראל שנמצא שם על הגדרות. ולא הצלחנו להיכנס יותר מדי, אבל כן ממש על הגבול. כשהמטרה היא, אופיר, מה המטרה? המטרה להתחיל לדבר על זה ולעשות את זה ולהיכנס כמה שיותר פנימה ולהראות שבאמת עם ישראל רוצה להיכנס ולבנות חזרה, לחזור חזרה הביתה לגוש קטיף. אתה רואה את עצמך מתיישב בגוש קטיף וחוזר למקום שבו גרת כשהיית בן 16? בוודאי, בטח. אני ועוד רבים אחרים. עם ישראל רוצה לחזור, רוצה לתקן את העוול, את הביזיון הנוראי הזה שנכפה עליו. זה, אנשים, אנחנו רוצים להקים חזרה את גוש קטיף. רק נגיד, אופיר, שאנחנו בינתיים רואים על המסך גם תמונה שלך מאותו יום של העקירה, ואתה מנסה... באותם ימים בכלל לא היה, לא יודע בכלל אם היה, לא היה את כל הטלפונים ואת הוואטסאפים ואת התמונות ואת זו תמונה מעיתון הצופה שלא נראה לי שהוא קיים היום. לא קיים יותר, כן. איכשהו, ברגע שראיתי אותו, צילמתי ושמרתי את זה. יפה. אז זה ביישוב מורג, באחד העליות הגג, ששם נקרא לזה התבצרנו, היינו נקראים אז שב"חים, אני יודע, כל מיני כאלה. ונאבקנו, את רואה, אנחנו ילדים בני כלום, כאילו, נערים. כן, מדהים שקראו לכם שב"חים, כשאנחנו יודעים מה המשמעות של שב"חים כיום, ואת היחס כלפיכם, ואת היחס כלפי השב"חים היום, אותם שב"חים שקשורים ישירות לטרור. זה פשוט מדהים לראות את הפער. אופיר, מה נגיד? מה נאחל לך? שנראיין אותך מהבית החדש שלך בעזה? יאללה, בטח. זה ריאלי? אני ועוד, ואת כל עם ישראל, עד הים. יפה. ממש, וגם ביהודה ושומרון, אנחנו לאט לאט מתקדמים, ויש עוד הרבה עבודה. יש הרבה עבודה, צריך לטעת, צריך לבנות, צריך להקים, יש את מפעל החוות, יש עוד הרבה עבודה. כן. אופיר אנגלסמן, תודה רבה לך, ותשמור על עצמך כמובן. תודה. טוב לכולם. כן. מדהים, אנשים שהם מלאי עשייה, אחרי שהוא נפצע, קטוע רגל, ממשיך לדבר על העניינים האלה, פשוט... מדהים. איזה עוצמות יש לעם שלנו. איזה עוצמות גם יש לך?